לאן אני חוזר כשאני חוזר הביתה? האם זה לתל אביב? לא. לדירה החמודה הזו שאני חולק עם בן זוגי וביתנו? לא. אני חוזר אל המדף הזה, אל 17 הכרכים של המילון העברי הגדול שחיבר אליעזר בן יהודה, אבא של סבא שלי. כי עברית היא המולדת שלי, והתרבות שלי, והזהות שלי, והאהבה שלי, והגאווה שלי. אני טועה בעברית, שר בעברית, ואוהב בעברית. אז כשאני חוזר הביתה בעברית, זה תמיד אל מילון בן יהודה.